עובד יצא מהעבודה לסידורים אישיים שלו ונפגע בדרך. האם הוא נפגע עבודה? הנה עורכת הדין ענבל גורביץ' שמתמחה במימוש זכויות רפואיות וביטוח לאומי. שלום. שלום אלעד. מי לא מכיר את זה? בוס, אני יוצא רגע, או בוסית שלי, שנייה, אני בדואר, מעטפה, נכון. וקורה משהו חלילה, והעולם הזה עולם מסוכן. בואי נגדיר קודם כל תאונת עבודה. מה היא תאונת עבודה? אז קודם כל ניכנס להגדרה של מהי בעצם תאונת עבודה. בהחלט. תאונת עבודה היא תאונה שנגרמה לעובד תוך כדי עבודתו ועקב עבודתו. וצריך לשים לב לעקב עבודתו. כן. מה משהו שקורה... שנדרשתי לעשות בתפקידי. בדיוק. הרבה פעמים הבוס אומר, אין בעיה, תצא עליי. הרבה פעמים הבוס מגבה את היציאה. אבל לא ככה המוסד לביטוח לאומי נוהג כלפי אותם נפגעים שאחר כך תובעים את זכויותיהם מול המוסד לביטוח לאומי. חוק הביטוח הלאומי הוא זה שבעצם מגדיר את המעטפת, מי יוגדר כנפגע עבודה ומי לא. והחוק קובע תוך כדי ועקב העבודה, ויש הרחבה לחוק שקובעת שגם בדרך אל העבודה ובדרך חזרה מהעבודה, אותו עובד שנפגע יוכר כנפגע עבודה גם במהלך הדרך. מה לגבי הפסקת צהריים? כאשר אדם יוצא, הפסקת צהריים, אם זה חלק... מסעדה מעבר לכביש? אם זה חלק נלווה מהעבודה, זה יוכר כתאונת עבדה. אם זה חלק נלווה, אם זה פעילות שהיא נלווית לעבודה והיא חלק מהעבודה. אבל בזמן מוגדר, נכון? אבל אם זה בזמן מוגדר וזה חלק נלווה לעבודה. אבל בית הדין לעבודה בא ומבחין בין סיטואציה שבה עובד מבצע פעולות במסגרת עבודתו, עקב עבודתו, וחייבת להיות תכלית שהיא קשורה לעבודה, לבין מקרים שבהם העובד יוצא על איזשהו סידור אישי, עניין אישי שאין לו קשר ישיר לעבודה, ואז זה לא יוכר כתאונת עבודה. זאת אומרת, המוסד לביטוח לאומי לא יכיר במקרים כאלו כתאונת עבודה. המקרה שתיארתי בהתחלה, התשובה היא שלילית. לא תאונת עבודה הדבר. התשובה היא שלילית, זו לא תאונת עבודה. ולכן עובד, קודם כל צריך לקחת בחשבון שכשהוא יוצא לסידור אישי באמצע יום העבודה, הוא לא יוכר כנפגע עבודה. מה שבית הדין לעבודה עושה במקרים כאלו, בתביעות כאלה שמוגשות לבית הדין, הוא מפריד באופן מלאכותי את הדרך אל הסידור ואת הדרך חזרה מהסידור, גם הדרך חזרה מהסידור אל העבודה, הגם שהיא דרך אל העבודה, מבחינה פיזית, מבחינה תכליתית, היא לא מקיימת אחר הזיקה הנדרשת בחוק לצורך הכרה בתאונה כתאונת עבודה, ולכן במקרה כזה זה לא יוכר. קיצור, ביקור בדואר שלא מן המניין, מה שנקרא. את יודעת, אני קראתי איזושהי החרגה, התעניינתי בעניין הזה. אם מישהו יוצא מהעבודה כדי להציל אדם אחר שנמצא במצוקה מסביב, ונפגע בדרך, הוא גם יכול להיות מוכר כתאונת עבודה. אני צודק? אני ראיתי את זה איפשהו. אדם שיוצא מהעבודה כדי להציל אדם אחר? כן, מישהו שהוא ראה מישהו במצוקה, נתקע איפשהו, בן אדם שמאיים להתאבד. אם אין זיקה לעבודה, זה לא יוכר. מה את אומרת? בית הדין לעבודה במיוחד הולך בצורה מצומצמת ודווקנית אחר התכלית של היציאה. אם היציאה היא לצורך הצלת אדם אחר, גם שמדובר כאן בהצלת חיים וזה מבורך, כן. אבל בית הדין יגיד לא אצלנו וזה לא יוכר. אם קרה לי משהו בדרך, אני לא בטוח, כן בטוח שזה תאונת עבודה. איך לנהוג במקרה הזה? אוקיי, אז דבר ראשון שחשוב לעשות זה לפנות לעורך דין. אני ממליצה בחום, מרגע שקורית תאונה, כבר ברגע הראשון לפנות לקבלת ייעוץ משפטי. זה מאוד מאוד חשוב וזה אפילו קריטי. הרבה פעמים אדם באמת זכאי לזכויות מסוימות מהמוסד לביטוח לאומי, והוא לא מקבל אותן רק מפני שהוא לא פנה לקבלת ייעוץ משפטי בזמן, ולכן לא ידע על מה לשים את הדגש, או מה לעשות, או איזה פעולות ראשוניות לנקוט, על מנת שזה יוכר אחר כך בהמשך, ועל מנת שהוא יוכל לקבל את הזכויות. תגידי, לסיום, שאלה שהיא אולי על הגבול. נאמר ואני בן אדם מבוגר, ואני יושב באיזו ישיבת דירקטוריון, או בבורד, הצגנו דוחות כספיים, התוצאות לא טובות, אני יוצא מהישיבה וחוטף התקף לב. מה זה? אוקיי, אז למעשה... הקטע המומחה, אני אוהב את זה. למעשה, מה שאתה שואל כאן זה למעשה, האם התקף לב, אחרי שסיימת את ישיבת העבודה, האם היא תוכר כתאונת עבודה? אז התשובה היא פשוטה.
השאלה אם יש זיקה בין התקף הלב לבין הישיבה, רק אם היה אירוע חריג במהלך הישיבה. אם זו הייתה ישיבה שגרתית, הכל התנהל כסדרו, לא משהו מיוחד, כמו עוד ישיבה מני רבות. במקרה כזה זה לא יוכר כתאונת עבודה. אנו, עורכי הדין, תמיד ננסה להראות למוסד לביטוח לאומי שהיה כאן איזשהו אירוע חריג. נניח שעובד אחד העליב עובד אחר, או פגע בו, או הטיח כלפיו האשמות חמורות. או שנאמרו בשורות גרועות במיוחד. או בשורות קשות, אבל חייבת להיות זיקה לעבודה. כל עוד יש זיקה לעבודה, יכול להיות שהתקף הלב גם ייגרם בבית, כשאדם כבר בבית, ועדיין זה יוכר כתאונת עבודה. מעניין. זה לא חייב להיות בהכרח בזמן העבודה, כל עוד יש זיקה לעבודה, ולכן צריך להוכיח את הזיקה, אבל צריך להוכיח כאן אירוע שהוא מאוד מאוד חריג. אני רואה שזה בוער בך. עורכת הדין ענבל גורביץ', תודה רבה.